הבת מצווה שלי. אתם יודעים, קליפ נחמד כזה, מצחיק, שיהיה יפה. אז בהתחלה רציתי להראות לכם מה היה פעם, בעבר, וללכת אחורה, אבל ממש ממש אחורה, כשבעצם הכל התחיל. סטופ! לא התכוונתי אחורה כשכדור הארץ נוצר, התכוונתי אחורה כשלכדור הארץ הגיעה ילדה קטנה שקוראים לה נועם. וכל זה קרה בתאריך ה-22 ליוני 1999. כשמפחיד או מסתבך, אני באה אליכם, אני באה אליכם. האוטו שט על פני הכביש, כנראה גם הוא מרגיש. אני באה אליכם, אני באה אליכם. אבא יגיד, הגיעה הנסיכה. אמא ברגע מוארת משמחה. אבל כשחושבים על זה, אני גם רוצה להראות לכם את הכישורים המדהימים שלי. אבל מצד אחר, אני גם רוצה להראות לכם מה היה קורה אם היו מחברים עליי מצלמות 24 שעות ביממה. אתה יודע, כשאני חושבת על זה, עשינו הרבה תמונות מהעבר שלי ומההווה, אבל בכלל לא עשינו תמונות מהעתיד, שאני אהיה ממש, אבל ממש מפורסמת. גדום ושיער פרוע, טיפת קולון ומבט קרוע. לידיה, תגידי לאן, לידיה תגידי לאן. שלט עצור
בקלות עוברת, וברמזור היא פשוט דוהרת. לידיה, תגידי לאן, לידיה תגידי לאן. אז לסיכום היקרה שלי, מה שלא אמרתי לכם זה שהיום יש לי בת מצווה. עכשיו יש לי בת מצווה, וקליפ אני כבר לא אספיק לעשות. אני מקווה שאתם נהנו מהבת מצווה שלי, אז ביי.